כך ציינו היום סטודנטים ערבים את יום הנכבה באוניברסיטת תל אביב. איתם היו גם קבוצה של פעילי שמאל יהודים. 76 שנים לאסון של ערבי ישראל כהגדרתם מאז הוקמה המדינה, וכל זה קורה בעיצומה של המלחמה. صبايا وشباب يرفعون الاعلام الوطنيه الفلسطينيه اسرائيليون لم يرفعوا في يوم استقلال اسرائيل الاعلام الاسرائيليه هذا العام والسبب كما يقولون او كما تنقل صحيفه ذا ماركر هو اجواء الهزيمه التي يشعر بها الاسرائيليون منذ 7 اكتوبر حتى اليوم. הנהלת האוניברסיטה אישרה את מפגן המחאה המטריס בלב תל אביב. המשתתפים קראו קריאות לאומניות ועמדו דקה דומיה לזכר המחבלים שחוסלו בעזה, ובמקום דגלי אשף שנאסר עליהם להניף, הם הביאו אבטיחים. אבטיחים הפך לאיזשהו סמל בגלל הצבע האדומה, הירוק, הלבן והאדום, והם גם מחלקים כאן אבטיחים, אולי גם בשל החום הכבד, אבל גם כי זה מסמל מבחינתם במקום את דגל אשף. אני בז להם, חבורה של צבועים, חבורה של מטומטמים. ואני אגיד לך יותר מזה, זה לא חופש ביטוי, זו לא דמוקרטיה, זה התעללות בדמוקרטיה, זה פשע, זה הסתה, זה הסתה נגד מדינת ישראל, זה הסתה נגד הלוחמים שלנו שנלחמים עכשיו למעננו, יהודים וערבים. מי שלא יכלו לעמוד בצד ולצפות במראות המקוממים של הפרובוקציה, היו פעילי תנועת אם תרצו שארגנו הפגנת נגד עם דגלי ישראל והרבה רוח ציונית. אני באתי לפה על חצי בית, יש פה אנשי מילואים, יש פה מפונים ששבעה חודשים לא היו בבית. אנחנו באנו להגיד שאנחנו לא מוכנים לזה. עם ישראל לא מוכן לתומכי טרור שיהיו בקמפוסים. אני כאן כדי לומר, זה הדגל של מדינת ישראל. מי שיש לו בעיה עם זה, שילך לרצף את הים. ואנחנו נהיה פה על הראש של אמא ועל הראש של אבא שלהם. אמש התקיימה תהלוכה של ערבים ישראלים גם באזור שפרעם שבצפון. وثقون كما علمنا التاريخ ان الاحتلال يمكن ان يهزم والجيوش يمكن ان تهزم والظلم يمكن ان يزول لكن الشعوب لا يمكن ان تزول. גם ברשות של אבו מאזן ציינו את יום הנכבה והוציאו הודעה רשמית הקוראת להמונים להשתתף בטקסים השונים ברחבי יהודה ושומרון כמו זה שהתקיים ברמאללה. בחמאס מצידם, פרסמו קריאה לערביי יהודה ושומרון לצאת לנקודות החיכוך עם חיילי צה"ל ולהתעמת איתם. קריאה דומה הופנתה גם לתושבי מחנות הפליטים בירדן, בסוריה ובלבנון. בין אם ביהודה ושומרון, בגליל, אצל חמאס בעזה ובהפגנה בתל אביב, הרעיון של יום הנכבה הוא אחד. מבחינתם, מדינת ישראל היא אסון. וטוב היה אם לא הייתה קמה.